הרדיו הבינתחומי. שהוא זרוק את הספר שהתחלתי לקרוא כשהתעוררתי אצלך אף פעם לא סיימתי וגם לא אסיים ובטח שלא אתעורר אצלך שוב יבנים שטוחות וזרקתי מהחוף הן קפצו מהר כמו צפרדעים נדמה לי שעברת לרגע בראש בדיוק שהצלחתי המון פעמים המון פעמים לדוגדגים ולהחזיר אותם לים לצאת הרבה דברים אבל אחר כך לוותר להסתובב ימים שלמים לבד לא לדעת למה ימים שלמים לבד לא לדעת למה את אומרת לי שיש סיבה נשכב איתה באוטו אבל אחר כך אתקשר תמיד כשזה נגמר אני חושב עלייך וחלונות פתוחים ברכב נוסע קצת יותר מהר והשיר ששמעתי כשאמרתי די אבל זה לא מספיק כואב וזה לא מספיק עובר ואת אף פעם לא נח אז איך אני ידע מה יכול להיות איתך? לדוג דגים ולהחזיר אותם לים לצאת הרבה דברים אבל אחר כך לוותר להסתובב ימים שלמים לבד לא לדעת למה ימים שלמים לבד לא לדעת למה לדוג דגים ולהחזיר אותם לים לצאת הרבה דברים אבל אחר כך לוותר להסתובב ימים שלמים לבד לא לדעת למה ימים שלמים לבד לא לדעת למה את אומרת לי שיש סיבה את אומרת לי שיש סיבה לכל זה הרדיו הבינתחומי.